likely שהדיינים שיבחרו לו שם יהיו דיינים היו בדור שלו. למה אתה חושב יבואו עכשיו הביאו את הבן איש חי שידון אותך? למה שידון אותך הבן איש חי? למה אתה בדור שלו? יבואו יגידו הוא גנב ויירלס מהשכן. שועד הוויירלס, מלאך הבלה? לא שמענו עליו. מה, הוא לא יודע מה זה ויירלס? מה? וגם לטובתך גם שידון אותך מישהו מהדור שלך. למה? הוא יודע את היצר הרע, הוא יודע את רוח התקופה, הוא יודע איזה חילולי השם יש פה מהרבנים על ימין ועל שמאל, הוא יודע איזה מוחין דקטנות, מה הולך ברחוב החרדי. הבן איש חי אם הוא דן אותך לפי ההבנות שלו, של תקופת הבן איש חי. אבל לכן ראוי. האמת שזה ניתן לסתירה מכמה עדויות ששמעתי. כי אני שמעתי עדויות שעלו למעלה לשמיים וראו את הבן איש חי. מאוד מאוד אפשר ליישב את זה, שבגלל זה הם חזרו לעולם הזה. אבל זה לא המשפט הסופי. במשפט הסופי באמת ידונו אותם אנשים מהדור שלהם. אבל אם רצו ככה לעשות כבוד לבן איש חי, אז יהיה אפשר גם את הבן איש חי להביא לשם, אבל לא במשפט הסופי, כי מחזירים אותו. אז רוצה הקדוש ברוך הוא בכבוד הצדיקים. אני שמעתי גם מאיזה מישהו שנפטר, שראה את הרב יורם אברג'יל בבית דין של מעלה עוד כשהוא היה חי. זה גם יכול להיות מציאות, לא בגלל שהרב יורם עלה למעלה לשמיים, זה אולי, לא יודע, לא מכיר דברים כאלה, עוד לא הגעתי לשם. אבל יותר נראה ששמו שם דמות כדי לעשות כבוד לרב למטה. זאת אומרת, לפעמים השם רוצה להלל ולשבח ולפאר ולרומם את הצדיקים האמיתיים, אז הוא שם שם את הדמויות של הצדיקים האמיתיים. אני מכיר סיפור אמיתי של איזה בחורה, סיפר לי הרב שלי, שאיזה בחורה בבני ברק הייתה אימא ל8 ילדים, והייתה צריכה לעבור איזה ניתוח מאוד מסובך, והיא באה לגאון הרב שך וביקשה ממנו ברכה, ואמרה לו אני מפחדת, אם אני הולכת אף אחד לא מטפל ב8 ילדים שלי. אז הוא אמר לה אל תדאגי, אני אערב לך שאת תעברי בשלום, תקומי ממיטת חולייך ואת תהיי בסדר. אז היא הלכה לניתוח הזה ומתה על השולחן ניתוחים. אחרי שהכניסו אותה למקרר, פתאום שומעים דפיקות מהמקרר. התעוררה, עמדה לחיים. וסיפרה שכבר גזרו עליה, הייתה במשפט בבית דין העליון, וגזרו עליה מוות. ופתאום נכנס לבית דין העליון הגאון הרב שך, ואמר, אני הייתי ערב לה שהיא תהיה חיה. ולכן אני מבקש אתכם בדין של מעלה שתחזירו את הנשמה שלה שתגדל את הילדים שלה. והחזירו אותה לחיות. אז זה, אני מסופק, האם הרב שך באמת עשה את זה ביודעין? זאת אומרת, הוא עשה עליית נשמה והוא התערב, או שמה זה היה איזה מלאך או איזה ישות בדמות הגאון הרב שך כדי לפאר ולרומם את הרב שך, כי באמת הוא היה אדם קדוש מאוד, קדוש מאוד. אני ראיתי את הדרשה שהוא נתן, על זה שהוא פתח את המפלגה שלו ואת כל מה שהוא ראה, כל הצער שהיה לו, כל מה שהיה לו צער עם כל מה שהולך במדינה, ממש התחלתי לבכות. הוא מתחיל לבכות בדרשה. רבוי סי, אתם יודעים שאני זקן, אני לא צריך כבוד, אני לא צריך את הכסף. והוא התחיל לבכות שמה, כמה ילדים לא אומרים קריאת שמע, וכמה צער יש לקדוש ברוך הוא בגלות. איזה יראת שמיים, אתה רק שומע את הדרשה הזאת, אתה בוכה. הרב עובדיה לא פתח את ש"ס עד שלא ביקש ממנו ברכה, כי הוא ידע שהוא לא יכול בלעדיו. אי אפשר היה להרים אצבע בלי הרב שך שהוא היה חי. אי אפשר. הרב, פעם היינו בישיבה אצלנו, הגענו לישיבה באשרי האיש בבית וגן, וכשהגעתי לשם הייתה שם איזו בחורה באה לשבת להתחזק, והיא לא סיפרה מה מעשיה, והיא התארחה אצל משפחה אחת. ככה אצל הרב בן פורת לא אוכלים בשבת בישיבה, הולכים במשפחות בבית וגן שמערכות, כדי שהבחורי ישיבה בעלי תשובה יראו מה זה משפחה חרדית ואיך מקיימים בית חרדי. לפעמים חבל שהלכו לראות איך בית חרדי, אבל לא משנה, נו, לא משנה. בכל מקרה, אז הלכו לראות, ואז אתה נכנס, למרות שהוא מאוד מדקדק, שזה באמת יהיו משפחות טובות, הוא לא שולח לכל מקום. אבל לפעמים יש דברים שהשתיקה יפה. אז אתה הולך לראות שמה, דברים, ומראות נגעים לפעמים גם כן. אז היא הלכה, והייתה שם הבחורה הזאת, היא הגיעה לשבת להתחזק. אז ברור שזה ישיבה לגברים, אבל יש עזרת נשים, ויש גם סקשן לנשים שם, שמטפלים בהם גם. אז היא הלכה, ותוך כדי הסעודה,
אכלה, שתתה והכל, ואז החליטו לסיים, להעביר את כל הכלים המלוכלכים למטבח ולעשות שוקה נקי, להביא את המתוקים. אז הלכה היא ומפנה את הצלחות המטונפות, הגיעה למטבח, פתאום שמעו צעקה, בום, ונפלה. איך שהיא נפלה, הרימו לה את הרגליים, זלפו עליה מים, התעלפה. אחרי זה קצת חייתה רוחה, שאלו אותה, מה קרה לך? מה צעקת? ראית שד? אמרה, ראיתי משהו אחר. אמרו לה, מה ראית? אמרה, מי זה? הצביעה על תמונה של רבנו יוסף חיים שהיה במטבח. אמרו לו, זה הבן איש חי. אמרה להם, אני אגיד לכם למה באתי לישיבה, כי לפני חודש עברתי מוות קליני. והגעתי לשמיים וראיתי אותו. לא הכירה אותו, חילונית. אמרה, ראיתי אותו. והוא גזר לבדין של מעלה שיורידו אותי ויתנו לי second chance, השתמנות שנייה. ולא ידעתי מי זה, עד עכשיו פעם ראשונה אני רואה אותו, ראיתי אותו בשמיים. מבעיל. אז לכאורה זה סותר את התזה שאמרנו, אתם רואים שבן איש חי, כן, בן איש חי, אז אולי זה לא אמיתה, זה לא אמיתי, זה לא המשפט הגדול, ואולי לא, אולי באמת הבן איש חי ידון אותך. אני רק מסברת הלב אומר, אני לא ראיתי דברים כתובים מפורשים. מסברת הלב, לפי הזוהר, וזה כן מפורש, הזוהר כותב שלפעמים יש דיינים קפדנים, ולפעמים דיינים רחמנים. איזה דיין ימנו לך? יש דיינים מידת הדין. מה זה? זה הקנאים הספרדים של ירושלים פעם. קנאי היה. הם מדברים בתפילה גוער, זועק. זה היו מהלכים פה ברחובות של שכונת הבוכרים. קדושי עליון, אם הייתם יודעים מי היה מהלכים פה ברחובות, אנשים שרוח השם דיבר בם ומילתו על לשונם. קדושים מבעילים היו מהלכים פה. והם היו קנאים מאוד, מאוד מאוד תקיפים. יכול להיות אחד כזה יישב עליך, הוא יעליק. ויכול להיות יישב עליך אחד, דיין, רחמן, אדם עדין כמו הרב מרדכי אליהו, עליו השלום, כולו חסד, אפילו לא הסכים בכלל שעשו לו את הגלימה שלו מזהב. אמר זהב זה דינים, זהב עשו לעגל. אני רוצה שעשו את זה מכסף, כי כסף זה חסד, ככה לפי הקבלה גם מקדשים בטבעת כסף. כסף זה רמז לחסדים, רמז לשכינה. הוא זכה, והוא ואחיו רבי נעים ורב כדורי היו לומדים שלושתם ביחד קבלה, והיו העדים מספרים שגם הרב נעים אליהו וגם הרב מרדכי היו מגיעים לשכונת הבוכרים בלילות ונכנסים לנחלת יצחק, שבים לומדים עם הרב כדורי, והרב כדורי לא רצה אף אחד שיהיה איתו בפטירה, רק הרב מרדכי אליהו, והוא נתן לו את היד וקראו ביחד קריאת שמע, והחזיק לו את היד, הרב כדורי החזיק לו את היד חזק ואמר, אתה תן לי את היד. לפני שהוא נפטר, הוא לא יכל לדבר, הוא הזיז את היד, והוא הבין שהוא רוצה את היד של הרב מרדכי אליהו. החזיק לו את היד, קראו קריאת שמע, ונפטר הרב כדורי, והיד שלו בתוך היד של הרב מרדכי אליהו. ככה היה. מבעיל, ופקד אותו לפני שנפטר, איך יעשו את הטהרה של הגופה, ומי ייקח אותו, ואיך ייקחו אותו, והיה נפשו קשורה בנפשו. ממש, היה הרב מרדכי אליהו, אבדה גדולה מאוד איבדנו. מי שהיה מקורב אליו, זכה באמת להיות מקורב לאחד הקדושים של הדור האחרון. בכל מקרה, יכול להיות באמת שידונו אותך עם דיין קפדן. עכשיו מה, אבל זה לא עולם האמת? עולם האמת. אבל יש לפעמים דיין שהוא מידת הדין, מה שמגיע לך תקבל. ויש אחד שהוא מעליש, מעביר. יש רבנים שמעביר. פעם הרב כדורי נסע זיארה. עכשיו הרב דרזי היה איתו באוטו. אז כשהם נסעו, הנהג קצת פריז על המהירות. היו זריזים מקדימים למצוות, יותר מדי. אז תפס אותם שוטר. תפס אותו שוטר חילוני, מסתכל עליו ואומר לו, אתה יודע על כמה נסעת? נסעת פה על מהירות מופרזת. אומר לו הרב, זה הסוסיתא, היא דהרה. זה לא אשמתי. אומר, סוסיתא לא סוסיתא, בוא עכשיו אני נותן לך 50 לירות קנס. אומר לו, מה, אבל זה חתיכת סכום, אתה יודע מה זה 50 לירות? אז הרב דרזי יצא מהאוטו, אמר לשוטר, אדוני השוטר, יש פה חכם באוטו, רב כדורי, ייתן לך ברכה, אתה תראה מה זה איזה הצלחה. בשביל 50 לירות לא שווה לך לקבל ברכה מהרב כדורי. אומר, אני לא מכיר שום כדורי, אני נותן קנס. אמר לו, אבל תקבל ברכה, הרב, אתה תברך אותו. אומר לו, אני מברך אותו, תן לנו ללכת לזיארה כבר, שילך לגיהנם. לא כבר שעזוב אותנו. לא, ולא רצה לוותר השוטר, לא ויתר. אמר, אני כותב קנס. לקח, הוציא את העט שלו, בא לכתוב קנס, העט לא כותב.
הסתכל, אמר, זה עת ראשונה, החלפתי אותה היום בבוקר. איך יכול להיות דבר כזה? הלך לאוטו, היה לו במגירה של הכפפות, קוראים לזה. אף אחד לא שם שם כפפות, אבל העיקר זה נקרא. במגירה של הכפפות, עוד חבילה שלמה של עטים. עת אחרי עת לא עובד. עת אחרי עת לא עובד. הסתכל הרב דרזי צוחק, רב כדורי מסתכל צוחק עליו, אומר לו, תראה, זה גם כצוציק עכשיו בא עלינו, יבוא יכתוב לנו, זה לא חבל 50 שקל נשים בנחלת יצחק בישיבה, זה רוצה, נביא את זה למדינה, לבן גוריון, למי נביא את זה? הוא אומר לו, מעולם לא קרה לי, אמר לו, אז אולי תוותר, אומר לו, טוב תסרו כבר, אומר לו, לא אמרנו לך שמההתחלה אתה תוותר, אז היה עדיף, היית מוותר, היית גם מקבל ברכה. אמר לו, טוב, עכשיו אולי אפשר ברכה בכל זאת? אמר לו, ברוך תהיה. אז נהיה ברכה זכה. בכל מקרה, כנראה שיש מידת הדין ויש מידת החסד. מישהו זכה בעולם הזה והיה חסדים, אז כנראה מביאים לו אחד שיכול להקל, וזה מדהים, אני לא האמנתי שאני קראתי את זה בזוהר חדש. הכל אנחנו נביא בשיעורים הבאים ממקורות, וגם הכל כשהספר יצא בעזרת השם תוכלו לראות הרבה יותר עושר ומקורות ודקדוקים, ושם אני דיברתי על זה. אם אדם היה רחמן ומעביר בעולם הזה, יביאו לו דיין גם כן רחמן, לא שיהיה שמה יוותרו לו, אבל יקלו מעליו, במקום 800 מעלות, 750, לא עכשיו ידקדקו איתו כל כך יקפידו עליו, אבל אם הוא היה קפדן, כל הקפדה בעדה, מישהו קפדן, יהיו קפדנים איתו גם בשמיים. לכן צריך אדם להיות מאוד מאוד רחמן, מעביר על מידותיו, לא אחד שהוא מקפיד, לא אחד שהוא חס ושלום עושה מידת הדין, ישתדל מאוד להעביר על המידות שלו. כולם ידונו אותם, אפילו הכי גדול, אפילו הרב הראשון לציון, הגדול הדור, כולם דנים אותם. אלא אם כן, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, וזה נדיר להשיג דבר כזה. משה רבנו אף אחד לא דן אותו, רק הקדוש ברוך הוא, וכשהקדוש ברוך הוא שופט, תמיד לכף זכות הוא שופט. רבי שמעון בר יוחאי בסוף זוהר האזינו, הדרז אותה, הוא כותב, לאו דיני כדינה דשאר בני העלמא. הדין שני זה לא כמו הדין של כל בני העולם. שאר בני העלמא צריכים לעבור דרך הבית דין העליון. ושמה, אתם רואים מה אנחנו עוברים פה כבר כמה שבועות, יסורים, וזה רק פה בלי לקבל את הדין באמת, זה רק על ללמוד את זה, וככה אני מטעים קצת על קצה המזלג, לא יורד לעומק העניין, רק קצת שנקבל מושגים. אבל אני אומר רבי שמעון ואלעזר בני, אנחנו נידונים על ידי הקדוש ברוך הוא, והוא אין אצלו חוקים, הוא המלך. עליו כתוב כי עמך סליחה למען תברא, הוא מוחל, הוא סולח. אצל בית דין, למה זה נקרא דין? הדין דין אמת, ייקוב הדין את הער, ישר, נוקב, כמה מגיע לך, לך תתייסר, תקבל אחרי זה את הגן עדן שלך. אף אחד לא בא לפה, זה לא תסריט בלעות. באנו בשביל לקבל את האמת, והאמת שעשית א' ב' ג' צריך לקבל יסורים א' ב' ג', תגמור אותם, עלה לגן עדן שלך ושלום על ישראל. זה לא כל כך פשוט, אבל נגיד. עכשיו, הקדוש ברוך הוא אצלו אין דברים כאלה. אם הוא דן אותך, ישר לגן עדן. מוחל על הכל, מעביר, זה כמו מלך. המלך זה לא הבתי דין הזוטרים. אצל המלך, הוא קבע את החוקים, הוא קבע את המשפטים, הוא עשה את הכל, הוא גם מעביר אותך. ולכן מי שיזכה שהקדוש ברוך הוא ידון אותו, זה שידע שאם אומרים לו הטל, מעלים אותך במעלית, וכתוב במעלית, יש מחוגים, בית דין העליון. אתה מפחד פתאום משמיים? טינג! אתה צריך לצאת, יאללה חביבי, רוח! ואתה רואה שפתאום ממשיכה המעלית לעלות. אתה שואל את המלאך, וזה זדוס, לאן? אתה לא רואה כתוב שם מטיב את הדרכיה. אומר, לאן זה? זה הקדוש ברוך הוא דן אותך, זכית. אם הקדוש ברוך הוא הדיין, עמך סליחה, הכל הוא מעביר. עכשיו, כדי לקבל דבר כזה, זה רבי שמעון בר יוחאי, זה משה רבנו, אבל אני פשוט וברור לי שאם אדם יפקה ויעשה את המקסימום שהוא מסוגל לעשות, וירגש את הקדוש ברוך הוא בכל המסירות נפש שלו, על תיקוני העבר, ועל המצוות, ועל התורה, ועל העבודה, ועל התפילה, ועל ההזדכחות, ועל עבודת המידות, והתאוות, אז אין ספק שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל, ואם הוא יתפלל להקדוש ברוך הוא שהוא רוצה שהוא יהיה הדיין שלו, יש מעצורים לפני הקדוש ברוך הוא. הכל אפשר להתפלל, תתפלל. הרבה שולחים לו אותו, אחד זוכה,
נכון? אז גם פה, תתפלל, הלוואי שתזכה. תכניס גם את השם שלי על הדרך בתפילה, כדי שמשהו יצא. אבל סוף סוף, אולי אם תכניס את השם שלי בתפילה, משהו יצא. בכל מקרה, מה שיצא... אני צוחק. בכל מקרה, דווקא לא צוחק, תתפללו. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, שבהכרח צריך האדם להתפלל לקדוש ברוך הוא, שיזכה גם להיות אדם שיהיה לו דיין טוב. עכשיו, על דיינים לא רציתי לעשות שיעור בנפרד, כי כבר דיברנו על זה בשיעור הראשון שהתחלנו, איכשהו גלשנו על דיינים, ודיברנו שהדיינים בשמיים זה אותם האנשים שחיו כאן איתנו בארץ, אותם הדיינים. ואם הוא זוכה, אז הוא יקבל דיין שהוא קצת יותר רך, מידת החסד, ואם יהיה תקיף ועקשן, אז הוא יקבל גם שם דיין תקיף שיעמוד איתו על העקשנות שלו. לכן אומרת הגמרא בדף י"ז בראש השנה ובדף פ"ז במסכת יומא. אמר רב פפא, למי נושא עוון? למי שמעביר על פשע. שנאמר נושא עוון ועובר על פשע. זה לא רק בעולם הזה, זה גם בעולם הבא. אם אתה תהיה מעביר על המידות שלך בעולם הזה, יעבירו לך על הפשעים בעולם הזה וגם בעולם הבא. כי הזוהר כותב מפורש שיש כוח בדיינים להקל מעליו עונשו. איך? אבל זה לא הדין, זה הדין. לפעמים עשית הישר והטוב, זה הדין. שגם לעשות לפנים משורת הדין זה חלק מכללי הדין, וזה מתנה גדולה שהשם נתן לנו. יש דבר שנקרא עשית הישר והטוב. יש גמרא על זה, יש בזה גם שולחן ערוך מפורש. לא אכנס לזה, רק אסביר לכם את הקונספט, הרעיון, כדי שתבינו, כי כל המשפטים שאתם תלמדו, את כל חושן משפט והמשפטים שיש כאן, אמרנו שיש שמה. ולכן זה אותו רעיון. יש דין של דינא דבמצרא, שאם אני רוצה למכור את הבית שלי, קודם כל שואל את השכן שלי, אתה רוצה לקנות? יכול להיות הוא רוצה לילדים שלו, רוצה להרחיב. הוא קודם לכל. אם הוא אומר אין לי את הכסף, לא רוצה, אז אני מוציא את זה לאנשים אחרים. הוא גם הדין בגן עדן. אדם שעבר עבירות והפסיד את הגן עדן שלו, מי זוכה? זכה צדיק דינא דבמצרא. וזוכה מישהו החבר שלו, דף ט"ו במסכת חגיגה. זכה צדיק, זוכה בגן עדן שלו ושל חברו, בגן עדן. הוא זוכה גם את הגן עדן שלו וגם של חברו. התחייב רשע לקח את הגיהינם שלו ושל חברו בגיהינם. איך יש מציאות כזאת? זה אותו דינא של דינא במצרא. למה הוא זכה? כנראה שכולם אותו ענף. תבינו קצת איך זה עובד. אז עכשיו, אם הוא עושה מצוות, הוא מרים את הענף, ואז גם לי יותר קל לעשות מצוות. אבל אם הוא עושה עבירות, אז אני קשור בו. הוא בכלל ביפן גר. אבל עדיין, יש ימים שאתה קם עם רגל ימין, רגל שמאל, ככה זה עובד. הוא עשה עבירות, הוא כאילו הוריד את הענף, לי יותר קשה בעבודת השם, אז דין הוא שאני אקבל את הגן עדן שלו, כי הוא יקשה עליי. ולכן יש דינא דבמצרא. יש דין שנקרא עשית הישר והטוב. אחד מכללי המשפט, תקשיבו טוב כי זה חידוש, אחד מכללי הדין זה לפנים משורת הדין. זה אחד מכללי הדין. וכיוון שבדין הזה שלפנים משורת הדין, בתוך מסגרת הדין, זה דין שמשתמשים בו לעתים רחוקות. לא כל אחד זוכה שיעשו איתו לפנים משורת הדין, גם שם בשמיים יש דבר כזה שנקרא ועשית הישר והטוב. למי זוכה בזה? מי שהוא היה עושה הישר והטוב גם פה. היו מרביצים לך והיו משפילים, ואתה אומר די מספיק, אני מוחה לכולם. בלב שלם, הלב שלי נקי. אני כל הזמן מתפלל לקדוש ברוך הוא ריבון העולמים. אני סולח לכולם, אין לי חשבונות עם אף אחד, הכל מחול לכולם, בבקשה תיתן בלב של כל מי שחטאתי כנגדו שגם ימחה לי. כי אתה יכול לסלוח לכולם ולא סלחו לך, אז מה עשית בזה? אתה עדיין כלוא עם בני אדם. ולכן תמיד אתה תוסיף, יהי רצון, ריבון העולמים, כשם שאני מוחה לכולם וסולח לכולם ומעביר, אין לי חשבונות עם אף אחד, הכל מחול, שריר, קיים, תן בלב של מי שאני חטאתי כנגדו שימחל גם לי.